היי חברים, לי קוראים אמיר ואני מדריך טיולים כאן בברלין. אני חי בברלין משנת 2006, אבל במקור אני מהעיר ראשון לציון שבישראל. מאז שהתחלתי ללמוד את השפה הגרמנית, ומעבר לכך שהיא מצאה חן בעיניי, שמתי לב כי ישנה כמות לא מבוטלת של מילים ואפילו ביטויים שקיימות גם בשפה הגרמנית ובשפה העברית. אז כמובן שיצאתי לחקור. הגרמנית היא שפה הודו-אירופית, ויחד עם האנגלית וההולנדית משתייכת למשפחת השפות הגרמניות. השפה הגרמנית מתחלקת בעיקר לשלוש תקופות. התקופה הראשונה, הגרמנית הישנה, שבין המאה השמינית למאה ה-11. התקופה השנייה, הגרמנית האמצעית, היא מהמאה ה-11 ועד המאה ה-16. והתקופה של הגרמנית המודרנית, התקופה השלישית, היא בין המאה ה-16 ועד לימינו. עכשיו, איך כל זה שייך לעברית, אתם שואלים? אז זה פשוט. במהלך כל התקופות הללו שציינתי, היו מספר דיאלקטים מקומיים ושונים ששימשו בעיקר בכתב. אין עדיין שפה גרמנית אחידה וסטנדרטית. ובמהלך התקופות הללו גם החלה להיווצר שפת היידיש. כן, כן. היהודים לרוב היו מופרדים מכלל האוכלוסייה, כן? סבלו מדיכויים ופרעות, ורק לקראת המאה ה-18 הם מתחילים להתערות בחברה וגם בשפה הגרמנית. בסוף המאה ה-19 ותחילת המאה ה-20 מתחיל גל עלייה ראשונה ואחר כך שנייה של יהודים לארץ ישראל. מרבית היהודים שעולים לארץ הם יהודים ממזרח אירופה, שהשפה שזורה בפיהם נחשו היא גרמנית ויידיש. והם אלו שבעצם מצליחים להשריש את השפה הגרמנית, ביטויים מהשפה הגרמנית ואפילו סלנג גרמנית בתוך השפה העברית שאנו מכירים כיום, העברית המודרנית. הביטוי אם כבר אז כבר הגיע מגרמנית, כן כן חברים. בגרמנית אומרים wenn schon denn schon, כן? או למשל הביטוי בתוך השיר המפורסם של ריטה, אני חיה לי מיום ליום. הביטוי הזה מיום ליום גם כן מגרמנית. בגרמנית אומרים von Tag zu Tag. הביטוי המפורסם לאט אבל בטוח, גם כן מגרמנית. בגרמנית אומרים langsam aber sicher. או הביטוי מה שנכון נכון, כן? בגרמנית אומרים was war ist es wahr, כן? או למשל דממת מוות. זה גם מגרמנית. בגרמנית אומרים טוטנשטילה, כן? או שמתאים מאוד לתקופה שלנו, כשאומרים חבר הכנסת גנץ אני קורא אותך לסדר. אז זה גם כן ביטוי שהגיע בגרמנית, שאומרים ich rufe dich zum Ordnung. איזולירבנד, אינסטלטור, בטון, גומי, דיבל, טפט, נרוסטה, שלטר, שיבר, שפכטל, שפריץ. אבל לא רק בתחום הבניין, אלא גם בתחומים נוספים כמו החינוך, המשפט והכלכלה, קיימת עד היום השפעה של השפה הגרמנית. למשל, גן ילדים הוא מונח שהגיע מהשפה הגרמנית בתרגום של אחד לאחד. בגרמנית אומרים קינדרגרטן, או בית ספר התיכון, שבגרמנית אומרים מיטלשולה. או אם ניקח אפילו את הקונסרבטוריום, שזה בית ספר למוזיקה, גם אנחנו אפילו משתמשים עד היום במילה קונסרבטוריום, כן? או הגימנסיה, שזה בעצם יסודה בשיטת הלימוד הגרמנית. אם נעבור רגע לתחום המשפט, אז המונח מושבעים, כן? שבגרמנית זה גשבורנה, או למשל, כמו שכבר הזכרתי מראש, הביטוי הזה, אני קורא אותך לסדר, כן? אורנונגסרוף, כן?
כמו כן, אם נדבר על כלכלה, זה המונח פירמה, כן? שזה חברה מסחרית, או נייר ערך, שזה ורט פפיר, או אפילו המושג בערבון מוגבל, כן? מונח שעד היום אנחנו משתמשים בו, שבגרמנית זה נקרא mit beschränkte Haftung. גם שמות החודשים הלועזיים הם על פי ההגייה הגרמנית אצלנו בעברית, ולא על פי האנגלית. הנה, למשל, ינואר, פברואר, מרץ, אני רץ קדימה, מאי, יוני, יולי, אוקטובר, דצמבר. כשאני מזכיר לכם שבאנגלית אומרים January, February, June, July. בואו ניקח למשל את המילה בית חולים. בעוד שבשפות רבות אחרות משתמשים במילה שמקורה בלטינית, hospital, שהפירוש הוא מקום בו משכנים אנשים, בגרמנית אומרים קרנקנהאוס, שבתרגום אחד לאחד לעברית זה בית חולים. עוד מילה שאני בטוח שלא ידעתם שהיא באה מההגייה הגרמנית, זה תה. תה. כן, בגרמנית אומרים תה וכותבים T עם דאבל E, ובאנגלית אומרים וכותבים T ולא אומרים תה, כן? Would you like a cup of tea? אוטו, ביס, וינקר, וישר, לק, פן, לעשות פן בשיער, זה בא מגרמנית. צימר, קיץ', רצפט, שוונג, שניצל. ישראל למשל, השניצל עשוי מחזה עוף או הודו, אבל במקור בגרמניה שניצל זה מבשר עגל. שטרודל, כן, במקור הפירוש שטרודל הוא מערבולת, אבל בהשאלה עם השנים זה בעצם עוגת תפוחים, בגלל איך שהיא נראית, כן, היא מעורבלת שכזו, ולא תאמינו גם הסימן שטרודל במייל. בקיצור חברים, יש עוד המון מילים וביטויים מגרמנית שהשתלבו וחדרו לשפה העברית, ומקצתם הצלחתי להביא לכם כאן. אז לסיכום חברים, אני הייתי אמיר בברלין. אם יש לכם שאלות, תרגישו חופשי לרשום אותם כאן למטה. ואתם מכירים את הדיל. לא לשכוח לעשות לי לייק, להירשם למנוי. אני נמצא כמובן גם בפייסבוק, באינסטגרם, buy me a coffee למי שרוצה. ובעבירה חגיגית זו אני אסיים פרוסט יסקה, סרבוס, להתראות בקרוב בברלין.